שניים שהגישו עד לאחרונה את סיפורי לילה בגלי צה"ל, עברו לרדיו תל אביב, עם תוכנית ערב חדשה, החליפו את שי ודרור. בוקר טוב שרון טייכר וערן זרחוביץ'. שלום. אהלן, אהלן. מה, הסתברת קצת עם הזרחוביץ'? לא, בכלל לא, הכל בסדר. אמרתי לך, טייכר וערן, אל תכניסי את עצמך לבעיה הזאת. התוכנית ב4 אחר הצהריים? כן, 4-6. ונכון, עכשיו כבר העיתון פה ואתם בטירוף. סוג של טירוף. הטירוף מתחיל לקוות שאנחנו נוציא את האייטמים שלנו מהעיתון, ובסוף אנחנו מגלים שלא. העיתון כאילו כבר מזמן לא המקור האמיתי לדברים שאנחנו עושים. למה, יש ידיעת רכילות מהממת בקינמון ישראל היום? נקרא לך לא, עזוב אותך, זה... לא, העיתון לא רע, אבל אני אקרא את הידיעה הזו שוב, כי היא באמת טלטלה אותי, ואני חושב שתוכלו להשתמש בה היום, שדודו טופז הגיע לחוף מסוים בהרצליה, ובאיזשהו שלב הוא ביקש להנמיך את המוזיקה. וואו. גם את השמש, להוריד טיפה את השמש, זה לא טוב בעיניי. זה היה גם בניו יורק טיימס, כאילו, כי זה מרעיש הדבר הזה. זה מאתר אינטרנט של הניו יורק טיימס. תראה, אנחנו תמיד, אפרופו, אנחנו ממש לא בלחץ, כי העיתון, הריטואל הקבוע בבוקר, אנחנו מגיעים בבוקר, בניגוד לשאר התוכניות שאחרי צהריים, יש לנו איזה חרדות שלא נספיק וזה. אתה חרדתי, אתה לא חרדתי. אני מצטער, כן. אז אנחנו באים, מסתכלים על העיתון, יש לך משהו להגיד על אולמרט? לא. יש לך משהו להגיד על ביבי? לא. ואז מתחילים לדבר על יונה שדוגרת אצלי על המרפסת, שהיא מתנהלת אצלי בבית, כאילו עכשיו הדירה היא שלה, ואני נשבע לך, היא מביאה עוד יונים שירו את הנכס, שירו את הדירה. ומנהלי התחנה אומרים, חבר'ה, הבאנו אתכם שתגידו משהו על אולמרט ועל ביבי, וזה לא יצא, נו, זה לא יצא לנו. כן, הדבר האקטואלי היחיד זה זמר הקאברים של מאיר אריאל, בנצי אריאל, כן. והוא היחיד שמגיב על אקטואליה באמת. זאת אומרת, יש לכם דמויות בתוכנית? כן, גם דמויות, בטח. מבקר המדינה עושה אצלנו פינה. באמת? כן. ובועז יונה מחפצי בא, נותן המלצות מה לעשות בלונדון. כן, הוא עולה פעם בשבוע ו... נותן המלצות. כן, מדבר. הוא צדיק, נכון? הוא באמת בן אדם, באמת... כן. אבן חן מזוקקת של התנהגות אנושית. אבל עכשיו גם נכנסו לו הביתה ומחפשים אותו ממש בקטנות, שמצאו סמים בבית של בועז יונה. הוא גנב 70 מיליון שקלים. היה שם שקית עם גרם, זה נורא. אנחנו אבל בידידות מאוד טובה איתו, אני מוציא את הכלב שלו גינדי, כל פעם. אנחנו בסדר איתו. בקשר טוב, כן, כן. לא, יש דמויות ויש דיאלוגים, ככה כתוב בקומוניקט של התחנה, שמקרים מיד טייכר וזרחוביץ' עם דיאלוגים שנונים, סאטירה נוקבת, ודמויות מוטרפות. רגע, וצחוקים ושיגועים. נכון, צחוקים ושיגועים. אז זה מה שיש. שיגעות! רזי ברקאי אוהב אותך אהבת נפש, נכון? הוא מתעלם ממני, הוא לא מתייחס אליי. אתה מחכה אותו פשוט. כן, אני עושה חיקוי שלו, גם בתוכנית. אפילו עשיתי במסודרים, בפרק הראשון התעקשתי, הלכתי את המכות שיתנו לי לעשות חיקוי כדי שהוא יגיב, והוא לא מתייחס לזה. עכשיו עשינו שהוא מראיין אורח עם עידן יניב. כן, התחלנו לזווק זיווגים, רזי ברקאי ועידן יניב. וגם הר סגור אצלנו עם עידן יניב. הר סגור גם כחיקוי? כן, הוא דמות, כן, גם דמות. מי מחכה אותו? גם אתה? כן. אני מבינה שיש הרבה תקציב ומערכת מאוד... בטח, מערכת... מה, באמת? הולך לעשות לי את זה? כי למה לא? רזי, בבקשה. איך נקראת התוכנית שלכם? אני פשוט... העולם הבוקר. העולם הבוקר. תדבר על פוטין. מה אתה אומר לי על מה לדבר? הבוקר בעולם הבוקר, לא העולם הערב. שזאת התוכנית הקודמת. נדבר על פוטין שחושף איפה המצלמה שלי. האיש עומד עם חכה, ומחכה לדוג או לוקוס או בורי, או קלמרי, כי החכה קטנה והקלמרים נתפסים בחכה הקטנה. לנצלה, שיר שקשור לבורי או לפוטין. לבורי או לפוטין? אוקיי. או ללוקוס. אז אני צריך להשמיע? כן. אוקיי. תלחץ פליי. איפה? אחד הכפתורים. רגע, תגיד, זה שקיבלתי מכתב פיטורים, זה אמיתי? בוודאי. את השעון קיבלת עם החריטה מאביב ניהו? זה חריטה. אוקיי. כן, אז זהו, זה... רזי מעולה. הר סגור יותר קשה, אבל. הר סגור יותר קשה. הר סגור יותר קשה. וואי, עכשיו זה יצא לא טוב. הבוקר בדקה היסטורית אנחנו מדברים עם זמר עידן יניב על הלופטוואפה של בוואריה. הפילדמרשל של בוואריה. ואז הוא אומר לו עם הבוואריה, שזה חלבי, זה בשרי, זה, כן. רדיו תל אביב, שומעים את זה רק בתל אביב, אתם רוצים... למה רק בתל אביב? ישנו מאזינים בניו יורק. באמת, דרך האינטרנט. בשבילם זה תוכנית בוקר, זה ב9 עד 11. הדבר הזה של מאזינים בניו יורק, אני רוצה להגיד לך, וצופים בניו יורק, גם לנו יש צופים בניו יורק, זה תמיד נגיד, אמא שלי נסעה לשבוע, קיבלה משהו במבצע, ככה זה... לא, באמת, המון תגובות, המון תגובות. מניו יורק? כן, בעיקר לראש בראש, אנחנו עושים משחק ראש בראש, כל סוף תוכנית, אנחנו מעלים מישהו מחיינו,
והם עושים חידון טריוויה אחד מול השני. אקסיט שלו מול אקסיט שלי, המוכר בפיצוצייה שלי מול המוכר בפיצוצייה שלו. הוועד בית שלי מול הוועד בית שלו. וואלה? הרופאים, רופאי משפחה. הוא מוביל עליי 5-1. המורה מכיתה א' ניצחה את המורה מכיתה א' שלו. בטריוויה. בטריוויה, כן. האמיתיים? לא אמיתיים. אתמול זה היה האורגניסט מהבר מצווה שלי מול יקיר אביב שתקלט אצלו. בבר מצווה. וואו, איפה אתם מוצאים אותה בכל אורחות? בחיים שלנו, מפשפשים בחיים ומוצאים את הדברים האלה. הפקה מטורפת. זה ישרוף את עצמו נורא מהר הדבר הזה. אני מחפש את מורה הנהיגה שלי, יגאל, אם אתה יכול, תתקשר. המורה לנהיגה. אז כל היום בעצם אני זוכר שאני עשיתי גם תוכנית הומור אי אז ב-1942. כן, עשית? כן, מה יש? דניאל, תרשום דניאל. זה כל הזמן לראות כל דבר, איך אפשר להגחיך אותו. כל דבר. זה תודעה שלא רואה שום דבר כפי שהוא, אלא רק מה אפשר לנהוג. אבל אני חושב שזה כבר גם לא קשור לתוכנית, זה כבר קשור למי אתה. אני חושב שאנחנו עושים את זה גם בלי שום קשר. זה סוג של נטל, אבל ככה זה. כל בן אדם שאתה שומע, הייתי במלון דן באשקלון, אל תשאל אותי למה. נקלעתי לשם למה היית במלון דן באשקלון, הרב? אז זהו, אני לא רוצה להסביר. נתנו לילה חינם, נסעתי, לא יכולתי לוותר על זה. והייתה מישהי בבריכה, ובא אליה חבר שלה, ואמר לה, זה מה את עושה פה? חשבתי שהלכת להתפשט. אמרה לו, לא, הייתי כבר מפושטת. ואמרתי, ג'ו, למה אין לי פה דף ועט? כי אחר כך כשנצטרך למצוא את המשפטים האלה, אתה יודע, גם לארץ נהדרת ולדברים האלה, זה זהב. אז אתה כל הזמן חושב על מה מצחיק ומה מגוחך. צריך לומר שאתה הסרטאי הראשי של ארץ נהדרת, כמובן. הייתי, כן. ראית? זהו? נגמר? אני עכשיו רק ברדיו. וואלה. כן. וגם מסודרים, ובכלל נהיית כוכב לפתע, פתאום. למרות שזה נורא מתסכל להיות כוכב רדיו. נגיד, אתה יוצא מתוכנית, אתה חושב שאתה חם, אתה עובר ברחוב. אף אחד לא יודע. כלב לא, מבקש חתימה. אבל אני רגיל לזה, כי אני במקור תסריטאי, וגם אפרופו ארץ נהדרת, גם, אתה יודע, אנשים הולכים, צועקים, מתשעמם לי, או את הבלוג והרומנים וזה, ואף אחד לא יודע, אני הולך ואף אחד לא יודע מי אתה. אז אני רגיל לזה. זה כואב לך? זה הכאב שלך? יש לי המון כאבים, אני לא אפתח את זה פה, יש לי ב9 פגישה שאני הולך לדבר על הכאבים שלי, אבל זה... הצלחתם להוציא ממנו באמת רגשות שלא היו, זה רעיון שבאמת תפסתם אותו מכיוון אחר הפעם. נכון? כן, ממש יפה, כל הכבוד. את זה הוא לא נתן בשום מקום. שרון, תודה רבה לכם.